יצרתי גיליון פשוט עם שני תאים. בתא A1 רשום המספר 2, בתא B1 רשומה נוסחת תא שמחשבת את השורש של 2 פלוס 1. אפשר לגרום לאקסל להחליף בין תצוגה של ערכים לבין תצוגה של נוסחאות. לשם כך לוחצים במקלדת על המקש קונטרול, משאירים אותו לחוץ, ולוחצים אחר כך על המקש של יד המספר 1. והנה עברנו לתצוגת נוסחאות. כדי לחזור למצב הקודם, לוחצים שוב על אותה קומבינציה של מקשים.